טוב לכולם. אני חאולה, ועל ידי נמצא איהוד. אני ואיהוד נציגים של ארגון יחד סוואה. ארגון יחד סוואה הוא ארגון של ערבים ויהודים שעובדים ביחד למען שלום, אחווה ודו-קיום בארץ הזאת שאנחנו כולנו חיים בה. כמו שאתם כולכם יודעים, היום ה5 ביוני אנחנו מציינים 46 שנה אנחנו ב5 ביוני מציינים 46 שנה לפרוץ מלחמת ששת הימים, או מה שחלק מהישראלים מכנים אותה ככה. אבל אצלנו בארגון אנחנו נוהגים לציין את היום הזה אחרת. אנחנו מציינים אותו כנכסת חזיירן. ולנו בארגון יש מין מסורת שאנחנו נוהגים לציין את היום הזה עם דגש על השלום ועל הדו-קיום ולאו דווקא על המלחמה. היום, כדי להמחיש את תחושת השלום הזאת, אנחנו החלטנו להקריא לכם שיר של המשורר הלאומי שלנו, מחמוד דרוויש. השיר הזה, יהוד יקריא אותו בערבית, ואני אתרגם אותו לעברית למען אלה שעדיין לא דוברים את השפה. אני נמצא כאן איתנו היום גם עלה עזם, הוא לא חלק מהארגון, אבל אנחנו מקווים שעד סוף הערב הוא כן יהיה. דבר אחרון, אנחנו מאוד רוצים להודות לדוקטור אתי ציטרון על ההזדמנות הזאת שהוא נתן לנו היום להיות איתכם הערב. אנחנו גם מאוד רוצים להודות לכם שהגעתם, ובאמת מאוד משמח ומרגש להיות יחד ביום עצוב שכזה. בבקשה. أنا من هنا وهنا أنا. אני מכאן וכאן אני. دوا أبي أنا من هنا وأنا هنا. רעם קולו של אבי, אני מכאן ואני כאן. وأنا أنا وهنا هنا إني أنا وأنا أنا. ואני וכאן כאן, אנוכי אני ואני. وهنا أنا وأنا أنا وهنا أنا وأنا هنا. ואני إني هنا وأنا أنا. אנוכי כאן ואני. ودنا الصدى והתקרב ההד, كسر المدى שבר את המרחקים, قامت قيامته الصدى وجد الصدى دور الصدى أبدا هنا أبدا وغدا الزمن غدا بدا الشكل الصدى بلدا هنا ورد الصدى فاشتر جدار الكون يا أبتي صدى حول الصدى وردا فشل. أنا من هنا אני מכאן, وهنا أنا כאן אני, وأنا أنا وهنا أنا وأنا أنا من هنا وهنا أنا وأنا أنا وهنا أنا وأنا أنا وهنا أنا وأنا أنا وأنا هنا وأنا أنا وأنا هنا وأنا أنا وهنا أنا. أنا محمد السلام.
תנגן משהו? אם אתם רוצים להיכנס לרשימת התפוצה של העמותה שלנו, אז בסוף הערב אנחנו מחתימים אנשים בחוץ. תודה.